התגדה, התגדה שמר הבא בעל מדים ורקין אותה וימניך מלכותה ויצמח פורקנה ויקרב משיחה בחייכון וביומכון ובחיידכון בית ישראל בעגלה ובזמן חריב אמרו אמן. יש אמר הבא מברך לעלם אולן בעל בים התברך והשתבח והתפאר והתרומם והתנשא והתהדר והתעלה והתעלה שימת הקודשה ברכו לעלם קורות אשר אתה נשבעת מהחמדה אתם רבי על מהווה אמרו אמן ברכו את אדוני המבורך ברוך אדוני המבורך לעולם ועד ברוך אתה אדוני למחל מוסר אור וברוך השם שלו בו תגלו המלך ומעלה ביחם ובדו מחדש בכל יום נעשה בראשית מרבו מעצך אדוני כולם ומוחסית אמן להזכיני לך המלך המלך ומלך ודומת משיבו המאם כוח ומסלמות עולם אלה עולם בחמך הרבים רחם עלינו אדון עוזנו צור מסגבנו מגן אישנו מסגב עדנו אל ברור גדול די אחינו פרזו חמם טוב יצר כבוד השמו מאורות נתן סיבות עוזו פינות סיבות קדושים ומשדי תמיד מספרים כבוד אל וקדושתו תתברך אומר לב השמיים מעל ועל מתחת כל שם עשו עדיך ועד מראש יעצות האם מאיפה הוא חסילה תתברך לנצע צורון על קדמי הגבול וגולם בו קודשים אשתו השם חלם ויצאו משרתים השם השם הייתיו כולם עובדים באום עולם ומשמיעים לאחד כל דברנו ומלך עולם כולם אהובים כולם ברורים כולם גיבורים כולם קדושים כולם עושים בין האור ורצר קונים וכולם פותחים את בקושה ומתרה בשירה ובזרור ובחרים ושבר חילוף הערים ושמרו רבן ובכן את שם אל המלך הגדול הגיבור והנורא קדוש וכולם מקבלים עליהם עול ומרות שמיים זה מזה ונותינו רשות זה לזה להרגיש לא עשרה בנחת רוח בשפה באורה ובנימה קדושה כולם כאחד עונים במה והוא בעירה קדוש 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 אדוני צבאות נוחות כמודו באופנים וחרות הקודש ברעש גדול מתנשאים לעומת הסרפים לעומתם משבחים ואומרים ברוך כבוד אדוני ממקומו לאל ברוך נעימות תיתנו למלך אל חי וקיים זמירות יאמרו ותשבחות ישמעו כי הוא לבדו ברוך
אתה שוב בעל מלחמו זו הצדקות מצמיח ישור בורא רפוא נורא תהילו אדון הנפלאות המחדש בטובו בכל יום תמיד מעשה מראשית כאמור לעושה אוהם גדול כאילו חוד ברוך אותה אדוני יוצר המאורות